كفلسطينية اللي هي ما سمعتش كثير عن يافا، كنت أحس يافا البلد اللي فيها بحر اللي فيها عرب ويهود، مدينة مختلطة. فجأة حسيت صرت أشوف يافا بدون مراقبة. أفهم لو הבנתי מה הסיפור של יפו. איך מקום כל כך יפה ותיירותי יכול להוליד כל כך הרבה אי צדק ולהיות סמל של כיבוש מסוג אחר, כיבוש שקוף. ללשון יפואית נתן לי הזדמנות להסתכל עליה מפריזמה שונה ממה שנתנו לי כל חיי כיהודיה וישראלית. ובאמת נתנו לי המון השראה האנשים בקבוצה. יפה, בנסבל אלי, היא בית. מה זה אומר בעצם להיות שייך ליפו? הים צהיוני ישראלי ואנה פיש אלי מחל. הכל הפך להיות פה מאוד מאוד רעת. צמדה יפואים פשוט, קצת מה... כל הבתים אלה מיהודים להריסה. אול מרה בעוקף עם מקן פי יפה ובשוק מן עינן תאריכי ערבי פלסטיני. סג'ל! אנה ערבי! מתינו, אם תתפסיק להיות אדון אל בית, אז אנחנו נתערבב. אנחנו רוצים בעצם לעשות במרחב הזה שלנו, שיהיה מקום לכל השפות האלה ולכל הזהויות האלה על אותה במה, שלא שפה אחת תשתיק את האחרת. אכיר هاي المجموعه خلتني اطلع على المشهد اليفاوي الفلسطيني المنكوب بطريقه ثانيه. اذا بنمشي بيافا وبنطلع حوالينا المشهد السياسي الثقافي الاجتماعي اللي تم محوه وطمس هويته والمجتمع الفلسطيني واضح قدام عيننا. اتخالتي للمود عربي تيموراكو بيافو שמתחילים ללמוד ערבית, אז מתחילים גם ללמוד לא רק את השפה ומה שנאמר טכנית, אלא עוד מלא דברים. فكر هاي دعوه لكلياتنا لجميعنا انه ما نسكتش نضل نحكي نعلي صوتنا ونقاوم